הדברים האלה. באתי פה לחוף, אתה יודע, ליהנות כמו כולם. רציתי להיכנס למים. התקדמתי אולי 50 מטר מהחוף, מקו החוף, ופתאום אני רואה קריש שפשוט בא לכיווני, פשוט נבהלתי ממש. התקפתי היסטריה, התחלתי להתקשר לאנשים, לדאוג שהם לא יגיעו באמת לים, שלא ייכנסו, יש באמת את כל הקטע הזה. עכשיו בזמן האחרון של הקרישים, שהוא מאוד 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 מדהים. את האמת שזה מאוד מפחיד להיכנס עכשיו להיות באזור, מפחיד להיכנס עכשיו למים, ולא נראה משפע משהו. מפחיד להיכנס עכשיו למים כשאתה יודע שיש קרישים. אז יום החריף שפוקד את הירקון מתחיל ממש כאן, באזור הרדינג בתל אביב. הדבר מתפשט לאורך חופי תל אביב עד לחופי שרתון, ובכך ממית את הדגה ואת מזון הקרישים השוכנים לאורך חופי הים התיכון.